ירושלים בין שחקני שתי הקבוצות. אנחנו רואים את ה-11 של הפועל ירושלים היום. שתי הערות משמעותיות לגבי ההרכב. האחת עם החולצה מספר 21, איאן אופרדה, הקשר אחורי שבחרת ישראל עד גיל 21. הנה הוא חוזר אחרי ששיחק רק משחק אחד העונה. איאן אופרדה אל מרכז המגרש של הפועל ירושלים, בהדרב של שחקנים רבים ומשמעותי מאוד לצידו כמובן. להשיג ניצחון ביתי מול ממסה מחשדות, שגם היא יודעת ומרגישה שזו ההזדמנות לנצח את הפועל ירושלים ולהשיג כאן 3 נקודות יקרות מבחינתה. יצאנו לדרך, הפועל ירושלים באדום ובשחור, תתקוף את שערו של אריאל הרוש בשמאל המרקע שלכם. מחזור הליגה האחרון, אשדוד מארחת בביתה את הפועל חיפה ומפסידה 1-0 לפני הפגרה. נהדר עד לסיום העונה, לא שיחק בפלייאוף של השנה שעברה, העונה נכנס כמחליף במחזור הראשון ואז נפצע ולא שיחק עד עכשיו. הנה הוא מכניס כדור מעניין למדמון, עכשיו מדמון עם הכדור קדימה, ביטון לצד השני ללאי שיש לו עכשיו קצת שטח, יאללה דיסטלפלד, יאללה מדויקת, מרטין אנזי עם הכדור, ביטון מסתנן ולוקח. דיין ביטון, עוד פעולה יפה, מנסה לאתגר את ההגנה האשדודית, הרוש עם ההרחקה עד פרדה, שסוחט את העבירה ממות שם. אוהד אלמגור. עכשיו לאיש. מקביץ לכדור אל הרחבה, זה מגיע טוב לדאון. ננסה לצרף את אלמגור שנכנס לרחבה ונופל. רשוש כמובן אומר להמשיך. אשדוד תנסה לצאת עם רועי לוי ומוצ'ה. פאול. שסוחט את העבירה. שאלמגור מגיע אליו. לא נראה כמו משהו ששווה להתעכב עליו. לא, לא. שוב חטיפת כדור ירושלמית, עכשיו זהו דאון. הנה החיפוי, ביטון. משאיר את זה מצוין לאלמגור, אוהד אלמגור נבלם אצל הרוש. אלמגור בועט את הכדור הזה אל גופו של הרוש, אבל הנה הזדמנות אמיתית ראשונה. גם עכשיו הוא השאיר לו כדור נהדר, אבל אני חושב שאלמגור היה צריך לבעוט לפינה רחוקה. הפינה הקרובה הייתה סגורה על ידי הרוש, הוא היה חייב לבעוט את הכדור הזה לפינה רחוקה, הוא היה מפקיע פה שער. תראה את השער. כן, כן. הוא זומן ומצפים, מחכים במסעים החסדות לראות מה עשו. בוא נראה עכשיו את הכדור הזה מוגבל הרחבה, אבל מאוד מצליח להקדים שם את נחמני. ביטון לוקח את הכדור ממוצ'ה, פרדה עושה עבודה טובה במרכז המגרש, פרדה יחד עם הרוש. לאיש מגביע את הכדור, דיסטלפלד שם, הגנת אשדוד מצליחה להרחיק, תור בן זקן עד אופק נדיר, אלמגור ושחקנים ממתינים לכדור הרוחב, לוואני ראשון מרחיק לחוץ. השאלה עם המשכה בלחץ שלה על אשדוד. אלמגור, עוד אגבה, שוב הראש של הוואני. תחוץ. אל תוך הרחבה, הנה הצטרפות הישר! קוראים לו עומר אגבדיש, המגן הימני מצטרף לעזרת ההתקפה, וזו שלומו סיומת של חלוץ. איזה שער יפה. שלום, עומר אגבדיש בגיל 23, שער בכורה בליגת העל,
איזה בישול נהדר של אלמגור. אלמגור נתן לו כדור, סיומת נהדרת, אתה יודע, הכדור הבא הזאת, אבל איך הוא הגיע, מקדים את כולם, מקדים בעיקר את ארו, שהוא לא יוצא בכלל לכדור הזה. הכדור היה כל כך הרבה זמן באוויר, היה חייב ארו לצאת לכדור הזה. אלמגור בודד שם על הקו, עכשיו אופק נדיר, קצת מסתבך אבל שומר על הכדור, פרדה. הוא לא ראה, הוא לא הרים את הראש אפילו, הוא יחיד את הכדור. נתן על אוטומט לצד השני. כן. עכשיו אנזי, הוא שם את ביטון, לא מדייק במסירה. בוא נראה עכשיו את אשדוד, אחרי הרבה מאוד זמן שלא תקפה, מוצ'ה מנסה להוציא את כדור הרוחב ונבלם, מדמון לאלמגור. עכשיו פרדה משאיר את זה יפה לביטון, אלמגור, יציאה נהדרת על שטח מצומצם וצפוף. מה עושה ביטון? נסגר אצל אנזי, שעובר גם את אלמגור. עכשיו כדור טוב הצידה, רועי לוי. מוצ'ה עכשיו בתוך הרחבה, שוב רועי לוי, עם ההגבה, כדור מעניין. העדיפה של זמיר. עד מונטרי, ארוש מנסה לבעוט ונבלם, אשדוד עכשיו מסוכנת, או לפחות לוחצת, ושוב רועי לוי, אבל הוא לא יגיע לכדור הזה. עוד דקה. כן, דקה אחת מאחורינו מתוך תוספת הזמן. מקדים שם את ביטון. שניות אחרונות של מחצית ראשונה כאן בטדי, אשדוד תנסה במהלך האחרון של ההפסקה להשיג כאן שוויון. הנה אזולאי מגביע אל הידיים של זמיר. מאז הדקה ה-30, אשדוד עם 70% החזקה בכדור. עד הדקה ה-30 זה היה בערך הפוך. אמרנו, אשדוד מחזיקה יותר בכדור ברגעים האחרונים. ללא תכלית. תקשיב טוב, זו מחצית בשליטה. יכול להחזיק את הכדור, אם מחזיקים את הכדור במחצי המגרש שלהם, זה לא מדבר אליי בכלל. סיום המחצית הראשונה, הפועל ירושלים 1, מ"ס אשדוד 0. עומר אגבדי, שער הבכורה בליגה הבכירה על המגן של הפועל ירושלים בדקה ה-13. זה איתו, פרדה, בסופו של דבר מאבד את הכדור, ועכשיו אשדוד יכולה למהר. מוצ'ה שנותן את זה הצידה לאזולאי. אברג'יל בעמדה טובה, יכולת מסוכן עבור אשדוד, אברג'יל מנסה לבעוט ונבלם בעצם מלמוד, ועכשיו דיסטלפלד שולח את דאון לבד לגמרי. אולי שומר על הכדור, מחזיר אותו לאחור, שאלה מתחילה מהתחלה. ליי שיוצא קדימה זה לאג ודיש. דיסטלפלד, עכשיו יש לו קצת שטח, דיסטלפלד נכנס לרחבה, דיסטלפלד. זה כדור. אופק ביטון עשה את התנועה, אבל הכדור אכן היה עמוק מדי, ועכשיו שחף יכול למהר ולהוציא את אשדוד קדימה, שוב אשדוד עם 5 שחקנים מול 4, שחף ממהר, ונותן את זה הצידה לרועי לוי. מוצ'ה עכשיו בתוך הרחבה, מוצ'ה בועט ונבלם. אם הייתה שם נגיעת יד, רושרו שומר להמשיך, אברג'יל מנסה לראות, וזמיר לקח כדור טוב עכשיו זמיר. מצליח להדוף. שירות מכאן, המשחק מתחדש. בוא נראה רגע את מוצ'ה, משאיר את זה לאברג'יל, על סף הרחבה אברג'יל, להקבד איש מרחיק. יש את גרצקין שהוא גם מגן, מגן שמאלי. עד ודיש, הוא בורח לו. עכשיו אשדוד יכולה למהר. שטה
מצליח לתקל ללא עבירה את אנזי, דאון, כדור לא טוב. שנה. עכשיו ההזדמנות על מגור, צריך למסור. עכשיו הוא שולח את הכדור הזה לא טוב, פספוס גדול של על מגור. הזדמנות פס. הכדור של אשדוד, דאון עכשיו. ניסה לשלוח את צ'אנר, הוא מצטרף להתקפה, אבל דלוקס ראשון. רנסו, עושה שם את הסיבוב, ונכנס לרחבה רנסו. המסירה לא מספיק טובה, שחף נמצא שם כדי לנקות. עכשיו רועי לוי, מאבד, גרצ'קין, אלמגור, סוחט את העבירה. דלוקס. ירושלים נדחקת לאחור, אשדוד מחפשת את השוויון ועכשיו גטאון משתחרר יפה ושולח את הביתה זמיר במקור של השחקן הצעיר בן ה-19, זמיר במקום. וזמיר ברגע האחרון גם זמיר הופתע מעל בהתחלה כדור למסגרת השער של השחקן הצעיר בן ה-19. רנסום. שוב רנסום, שניים עליו והוא מאבד. גם מבצע את העבר. הוא מרחיק שם את הכדור והוא יראה את הצהוב הזה. שחקן הרבה יותר טוב, הרבה יותר מועיל לקבוצה מההולנדי. הוואני הוא זה שנפגע שם, על הדשא. בינתיים, 5-1 להפועל באר שבע. ועכשיו ארוש עם הכדור הארוך. עוד כדור.